היי שלידיס, ברוכות הבאות לסרטון החדש. היום אני סופר דופר מתרגשת כי אני הולכת לצלם פעם ראשונה בערוץ סרטון שיער. יואו, אתן לא מבינות כאילו מה עובר עליי כרגע. אני הולכת היום לנסות ביחד איתכן את המסלסל החדש של המיקה. שימו לב, זה הרי זעמוש. ככה נראה המסלסל שלהם. אתן לא מבינות בכלל כמה זמן אני חולמת על מוצר כזה, כאילו אתן לא מבינות. מאז שהשיער שלי קצר אני מחכה בנרות שהגיע כבר איזשהו אורך נורמלי כדי שמוצר כזה בכלל יהיה רלוונטי בשבילי, ומאז שהוא ערך אז כאילו אני מחפשת איזה סוג לקנות וקוטר ועניינים. קיצור, הסתבכתי עם זה, ועכשיו המיקה הציעו לי לשלוח אותו אליי לסקירה, ואני כזה כן, ברור. אז תודה רבה למיקה, הגשמתם לי חלום, והיום אנחנו ביחד ננסה לראות מה הבייב הזה שווה. והמסלסל עצמו נראה ככה, עיצוב אלגנטי, נקי, קלאסי, פצצה, מאוד מאוד אהבתי את העיצוב. וכאן יש לו כפתורי הפעלה, הוא מגיע ל-200 מעלות חום. אם זה מעניין אתכן, אז כאן יש פלוס מינוס וכפתור הדלקה. ומה שמגניב במסלסל הזה, שבשבילי זה פתרון מושלם, שכאן מאחורה יש כפתור והראש שלו פשוט נשלף, ואפשר להחליף אותו בראש אחר, ויש להם מלא אופציות למכירה בנפרד. המסלסל הזה מגיע עם הראש הזה, זה בקוטר של 25 מילימטר, והנה כמו שאתן רואות אפשר לשים אותו ולהוריד אותו בקלות. אני לא ניסיתי אף פעם את הקוטר הזה של 25 מילימטר, אבל וגם הסרטונים האחרונים שלי, שתקשיבו, אני בחיים שלי לא קיבלתי כל כך הרבה מחמאות על השיער, בחיים. כאילו הצבתם אותי במחמאות, תודה רבה לכולכן. ושם אני השתמשתי כן במסלסל הזה, אבל לא בקוטר הזה, אותו עדיין לא ניסיתי. אני השתמשתי בקוטר 19. אז אני רוצה לראות לכן איך נראה הראש הנפרד הזה. תראו איזה מוש, תקשיבו, אריזה פשוט מהממת. זאת אריזה רק של ראש, ככה זה מגיע, וזה נראה, איך פותחים את זה בכלל, הנה זה נראה ככה. וכאן בפנים יש ראש, ואז שולפים ופשוט מחליפים, מלבישים על הגוף ואפשר להשתמש. אז אני עבדתי עם קוטר 19, קוטר 25 עדיין בטול אצלי, עוד לא ניסיתי אותו, היום אנחנו נעשה את זה ביחד. וכמה מוצרים נלווים שאני רוצה להראות לכם שאני משתמשת, וזה מאוד מאוד חשוב. קודם כל יש כפפה למניעת כוויות חום שמגיעה יחד עם המסלסל, לא צריך לקנות אותה בנפרד, וזה נורא מגניב, במיוחד אם אתן ממש בתחילת הדרך ועדיין אין לכן ניסיון בסלסול. אני מאוד מאוד ממליצה לכן להשתמש בזה. דבר נוסף, זה מוצר גאוני, זה משטח, ככה הוא נפתח, והמשטח הזה מצוין כדי לא לשרוף שולחן או דברים שיש לכם, או לא יודעת מה, על השולחן הזה. תוך כדי עבודה אני שמה את המסלסל שלי, וזה פשוט מונע פגיעה ברהיטים או בכל דבר אחר. מאוד מאוד טוב, זה לא מגיע ביחד עם המסלסל, רוכשים את זה בנפרד, אבל טוב שתדעו שזה קיים. ומה שעוד יותר מגניב, כל הראשים שאני משתמשת בהם, תכלס אין לי מקום כל כך לשמור את כל הקופסאות המהממות האלה, אבל let's face it, אין לי מקום. אז כאן, תראו איזה מגניב, יש כאן כיס באחד הצדדים, יש כאן כיס, ואת כל הראשים אני פשוט שמה בתוך הכיס ומאחסנת את זה ככה, קל ופשוט ונוח וסופר מגניב. אז רק שתדעו שמוצר כזה קיים. מוצר נוסף שאני חייבת להראות לכן, אני חושבת שיש מקום להראות מוצר כזה בסרטון כזה, זה משחה נגד כוויות. בנות, זה נקרא טראומיל, זה פשוט קסם. אני נותנת לכן באמת המלצה מניסיון אישי. לא נכוויתי מבייביליז, אבל יום אחד נכוויתי תוך כדי טיגון, אל תשאלו מה קרה לי, וזה פשוט פלא. זה משחה הומאופתית, קונים את זה בבית מרקחת, בלי מרשם, בלי שום דבר. טראומיל, כאילו מלשון טראומה. אז זה ממש ממש טוב. חשוב שתדעו, אם חלילה וחס ושלום תהיה לכן איזושהי קביעה, זה ממש מצוין הדבר הזה. וזהו, יאללה, בואו נחבר את זה לחשמל ונתחיל לעבוד. חיברתי אותו לחשמל, בואו נדליק אותו, לחיצה ארוכה, וכאן נדלק הצג שלו עם מספר מעלות שכרגע יש על המסלסל הזה. אפשר להוריד ולעלות מעלות עם פלוס ומינוס, אני לוחצת על פלוס כדי להגיע ל-200.
אני אניח אותו בינתיים להתחמם על המשטח ואני רוצה להכין את השיער שלי שחפפתי והשתמשתי רק בפול מיטשל הספרי הזה שנקרא אקסטרה בדי, תמיד אני שמה אותו בשורש לנפח וזהו, לא עשיתי שום דבר, ריבשתי שיער. עכשיו אני רוצה להשתמש בספרי של המיקה, דה ויזר, דה קוסם, וזה מגן על השיער מפני חום וזה בדיוק מה שאני רוצה לעשות כרגע, אז אני פשוט מרססת אותו בכל מקום. על השיער שלי. ועכשיו אני לוקחת, אני מפרידה בערך שני שליש מהשיער שלי ומרימה אותו למעלה ואני סוגרת עם קליפס כזה, הקרוקודיל. הקליפס הזה דרך אגב גם של עמיקה, אם אתן מחפשות קליפסים כאלה מקצועיים אז תדעו שיש את זה לעמיקה. בואו נראה מה מצב המסלסל, הוא התחמם, wish me luck ויאללה. אז ככה, אני מפרידה קבוצה קטנה של שיער, לא גדולה מדי, ואני מתחילה לסלסל כלפי פנים בצורה כזאת. עכשיו מה שטוב במסלסל הזה שלא צריך להחזיק יותר מדי זמן ואני מחזיקה משהו כמו 10 שניות, 15 שניות גג. אם השיער שלכם נווה אז אפשר להחזיק 15 שניות, אם השיער שלכם דק אפשר פחות, תנסו פשוט ותראו מה יוצא וברגע שהוא יתחמם כמו שצריך אני משחררת וכזה טלטלון חמודון אני אמורה לקבל עכשיו. ועכשיו אני לוקחת קבוצה שנייה של שיער והפעם, אם את הקבוצה הראשונה אני מסלסלת כלפי הפנים, אז את הקבוצה השנייה אני מסלסלת החוצה. זה מה שנותן בסופו של דבר טקסטורה מעניינת ומגניבה אחר כך כשאנחנו נפתח את זה. אז כל הרעיון של התסרוקת הזאת זה לסלסל קבוצה אחת כלפי הפנים וקבוצה אחת מחוץ לפנים. ושוב קיבלנו טלטלון חמודון. אני חושבת שאני אריץ את זה עכשיו קדימה בעריכה בהילוך מהיר. הבנתם את העיקרון, אחד כלפי חוץ, אחד כלפי פנים, וניפגש בסוף הטלטל האחרון. זה מה שקיבלתי עד עכשיו. עכשיו אני לוקחת את הספרי הזה של עמיקה, דיברתי איתכם כבר בסרטונים הקודמים שלי על הספרי הזה, אני ממש אוהבת אותו, וככה מרחוק אני מרססת כדי לקבע את הטלטלים שלי. עכשיו אני שוב מפזרת את השיער ואני מפרידה קבוצה נוספת ושוב אני סוגרת אותה עם הקליפס. עכשיו, הקבוצות לא חייבות להיות מדויקות, אתן יודעות, לפי הסרגל, לפי העין. ואני ממשיכה לסלסל את הקבוצה השנייה בדיוק באותה דרך. טלטל אחד כלפי פנים, טלטל אחד כלפי חוץ. תשימו לב שאת הקצה, הקצה של השיער, ממש את הקצוות, אני לא מעבירה דרך המסלסל. אני רוצה להשאיר את הקצוות ישרים. בגלל שא' זה כל הקטע בתסרוקת הזאת וב' זה שומר על האורך של השיער אז זה טריק כזה קטן ו-10-15 שניות ואני משחררת. זהו, סיימתי גם את השורה השנייה, שוב אני לוקחת את הספרי ומקבעת את כל מה שעשינו ואני משחררת את הקבוצה האחרונה שלי. עכשיו תראו, את כל החלק האחורי של השיער אני הולכת לסלסל אחורה ואת הקבוצות הנותרות של השיער אני מסלסלת בדיוק כמו שעשיתי
עם שתי השורות הראשונות, אחד כלפי פנים ואחד כלפי חוץ. ותשימו לב שאת הקבוצה האחרונה, הקבוצה של הפוני, אני תמיד תמיד מסנסלת כלפי חוץ כדי לפתוח את הפנים יותר וכדי שהשיער ייכנס לי לעיניים. תמיד הקבוצה האחרונה של פוני מסלסלים כלפי חוץ. אוקיי, ומה שנשאר לי זה לסיים את הצד השני. וגם כאן תשימו לב שאת הקבוצה האחרונה אני תמיד מסובבת כלפי חוץ. אוקיי, ושוב אני חוזרת לספרי שלי ומקבעת גם את החלק העליון. עכשיו בנות, השלב הכי חשוב, אנחנו חייבות לתת לשיער זמן להתקרר, וככל שהשיער שלכן עבה יותר, ככה זמן המתנה בין המצב הזה למצב שבו אנחנו נפתח את הטלטלים חייב להיות ארוך יותר. אז אני הולכת לעשות הפסקת קפה של 10 דקות רבע שעה וכבר חוזרת. עברו 15 דקות, אני מרגישה שהשיער שלי התקרר לגמרי, הוא כבר ממש קר, והגיע זמן לפתוח את הטלטלים. דרך אחת זה לעשות את מה שאני הולכת לעשות עכשיו, זה אומר להוריד את כל השיער למטה ופשוט לנער אותו כמו שצריך בלי להגיע לקצוות, רק מהשורש כדי להוסיף נפח. הדרך הנוספת היא להשתמש בכזה מסרק, אפשר להשיג אותו בחנויות למוצרי שיער, הוא לא צפוף כמו שאתן רואות, וממש לסרק ולהבריש את הטלטלים, זה פותח אותם קצת יותר. אז אני כרגע לא יודעת אם אני אצטרך את זה בשלב ראשון, אני פשוט רוצה לנער את כל השיער שלי ולראות מה קיבלתי, אז בשביל זה אני צריכה לקום. וואו, וואו, תראו מה הולך פה, איזה יפה. האמת היא שזה שונה לגמרי ממה שעשיתי בסרטונים הקודמים עם קוטר 19, הגלים כאן יצאו הרבה יותר גדולים. אני פשוט אנסה לסרק את זה קצת. זה מה שיצא לי, השיער דפנטלי נראה מלא ומהמם. עכשיו אני ממש ממש סקרנית לקרוא את התגובות שלכן מתחת לסרטון ולראות מה אתן חושבות. ודרך אגב, מה לדעתכן יותר מחמיא לי, טלטלים יותר גדולים כמו כאן, או טלטלים כמו שעשיתי בסרטונים הקודמים עם קוטר 19? אני ממש רוצה לדעת, תכתבו לי. ודרך אגב, הסיבה שעשיתי סרטון עם הקוטר הזה 25, כי זה מה שאתן מקבלות אם אתן רוכשות את המסלסל הזה. אז רציתי לעשות טוטוריאל כזה למקרה שמישהי מכן קונה, שתדע למה לצפות ומה הקוטר הזה בעצם עושה. אז זה סוג הגלים שהקוטר הזה מסוגל לעשות. אני רוצה להראות לכן את זה מאחורה. ועכשיו בהילוך מהיר. אני ממש אוהבת, תכתבו לי מה אתן חושבות, אני מאוד מקווה שנהניתן מהסרטון, ואם אתן עדיין לא רשומות לערוץ שלי, אל תשכחו לפרגן וללחוץ על סאבסקרייב שמופיע פה למטה, וכמובן ללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראות על כל סרטון חדש שעולה. אוהבת אתכן מלא, שיהיה לכן יום מושלם ונתראה בסרטון הבא. ביי.